חזרנו אליכם, ואנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת איתמר בן גביר שנמצא בכנסת, שר לביטחון הפנים או הביטחון הלאומי המיועד, שלום. שלום, שלום, שרה. טוב, עוד לא נכנסת וכבר יש הרבה מאוד התנגדויות, אני מניחה שהתכוננת לזה, אבל אני רוצה לשאול קודם כל על החוק שהצעת בעניין פקודת המשטרה וההתנגדות של היועצת המשפטית לממשלה לעניין הזה. בוא תגיד מה אתה חושב על ההתנהלות שלה. קודם כל אני התאכזבתי מאוד, ההתנהלות הזאת מתאימה לרפובליקת בננות, לא ליועצת משפטית, ממשלה שאני מכבד ומעריך, אבל בכל זאת צריך לומר את הדברים בצורה הכי ברורה. יממה אחת לקח ליועצת המשפטית לממשלה לגבש כבר את העמדה שלה שהיא נגד החוק. אגב, הייתי בטוח שכדי להתנגד לחוק במדינת ישראל, יועץ משפטי מזמין דיונים בפרקליטות, מזמין את בכירי הפרקליטות, דן איתם, מזמין את בכירי משרד המשפטים, זה לא קרה. אבל זו אותה יועצת משפטית שבכל השנה האחרונה לא שמענו את קולה, לא כשעשו כאן הסכמי גז בממשלת מעבר, שכידוע לא מעבירים עיפרון ממקום למקום, לא כשמינו את מני מזוז, בסופו של דבר בגז ביטל את המינוי הזה. ואני רק שואל, מה, גלי בערב מערה מונתה להיות יועצת משפטית לממשלה כדי להתנגד רק לדברים שהימין מציע? גם לגופה של ההתנגדות, קראתי את הדברים שהיא תדרכה, גם עוד פעם סוג מאוד לא יפה ולא נכון, שיועצת משפטית לממשלה במקום לפרסם איזשהו עמדה רשמית, מפרסמת התנגדות בתוך יום השבת ומסבירה למה היא מתנגדת להצעת החוק. אבל קראתי ולא התרשמתי. אני חייב לומר שאין דמוקרטיה בעולם שבה השר לא קובע את המדיניות. רק בישראל השר לביטחון לאומי הוא עציץ. אני באתי כדי לשנות את זה, כן, באתי כדי לטפל בפשיעה, באתי כדי להפסיק את הבריונות, באתי לטפל בטרור הלאומני, באתי לטפל במה שקורה בדרום, אני לא מתבייש. אז אומרים מפכ"לים לשעבר שהם חוששים שאתה לא מבין, אין לך מספיק ידע, לא צמחת במשטרה, ולכן אתה לא תוכל בעצם לדעת איך צריך להפעיל את המשטרה. קודם כל, רוב שרי הביטחון הפנים או הלאומי, בעזרת השם שיקרא, לא צמחו במשטרה. לא זוכר שעומר בר-לב צמח במשטרה. וגם חבריי שעשו אגב עבודה מצוינת, אמיר אוחנה וגלעד ארדן, לא זכור לי שהם צמחו במשטרה. אבל אני חייב להגיד עוד משהו, כי כשאני שומע את פורום הניצבים הזה, ויש שם הרבה אנשים שאני מכבד, אבל את משה קרדי, יושב ראש הפורום, מה, אנחנו לא זוכרים מה ועדת זיילר אמרה על משה קרדי? לא זוכרים שטענו שהוא רשלן, שהוא בלתי מקצועי, שהוא החריב את המשטרה? אני במקומו הייתי יושב בבית במקום לדבר. אנחנו לא זוכרים שהאנשים האלה, ראיתי את אריה עמית או את אסף חפץ, הביאו את המשטרה למקום שבו היא נמצאת, משטרה חלשה, משטרה בלי יכולת, ולכן אני נותן גב לשוטרים. אני רוצה משטרה מאוד מאוד חזקה. אני נלחם כדי להביא להם כסף, כדי להביא תקציב גדול למשטרה, ואני נלחם כדי לתת להם גב. האנשים האלה שאנחנו שומעים בתקשורת רצים מאולפן לאולפן, הם אנשים כושלים. אגב, אני חייב לומר שאני יודע שיש ניצבים, לא מעט כאלה, שתומכים במה שאני רוצה לעשות. אני נפגשתי עם 30 כאלה. משום מה התקשורת פחות מזמינה אותם לאולפנים, אבל הכל בסדר. הסיפור כאן זה הלחץ של השמאל. הם לא רוצים שהימין יבצע את המדיניות. הם רוצים שנסתתר, הם רוצים שנתבייש. אני לא מתבייש. אנחנו באים לבצע את המדיניות, אנחנו באים למשול, ואני גאה בכך. תשמע, אנחנו רואים את התמונות מהבת מצווה של הבת שלך, ומזל טוב, ועד 120 בשמחה ונחת. יש משהו, באמת, צחוק הגורל, שאתה, שהיית כל כך הרבה פעמים אל מול המשטרה, אל מול חקירות, אל מול בתי המשפט, הופך להיות זה שהמפכ"ל בעצם תחתיו. תספר לי קצת על התחושות שלך בעניין הזה. קודם כל, אני, את יודעת, שרה, את מכירה אותי בערך מגיל 15, ועשיתי דרך מאוד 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 ארוכה. ואני שמח שהמפכ"ל הגיע, כיבדתי אותו. כן, התאכזבתי, אני מודה בכך, ממינויים בחטף שעושים באישון לילה כדי לעשות איזה שהם מכתפים. מאוד לא אהבתי את זה. אגב, אם כבר דיברנו על היועצת המשפטית, אני מתפלא למה היא לא עצרה את זה. היא אמרה, יש קושי משפטי, זה לא בסדר, אבל אם זה לא בסדר, למה את לא עוצרת את זה? העניין כאן הוא עניין אחר. אני חושב
לכולם ברור, ואני שומע, את יודעת מה, גם המון שוטרים, יש תקווה, יש ציפייה שנבוא ושנעשה משהו אחר, כי עד היום מה שעשו בתחום הזה, זה מעט מדי, לא מספיק. אני אומר שוב, היו שרים טובים, אבל לצערי לא התאפשר לעבוד, לעבוד בצורה נכונה. אני היום, בעזרת השם, נכנס לנעניים, אני חייב להגיד, שר הביטחון הפנים הקודם, היוצא, בוא נגיד, אני לא רוצה, איך להגיד, יותר מדי לתקוף, אבל לא עשה את העבודה כמצופה ממנו. ואני נכנס למצב שבו יש הפקרות, יש הפקרות, אם אנחנו שומעים שבשער שכם זורקים אבנים ובקבוקי תבערה והמשטרה סוגרת את שער שכם ומפנה את האוטובוסים לשער יפו, זו כניעה. אם אנחנו אתמול ראינו תמונות בתל שבע, חגגו את הניצחון של מרוקו, אגב אדרבה אני מפרגן, אבל זרקו אבנים על ניידת משטרה ובמקום שיביאו 30 ניידות המשטרה נסוגה, אנחנו בבעיה והבעיה הזאת חייבת להיפטר. ולכן כשאני רוצה את האחריות הזאת, אני בוודאי, בוודאי, בוודאי צריך לקבל סמכויות כדי ליישם בהחלט. את הדברים הללו. שוב, אין מדינה בעולם, גם בריטניה, גם ניו זילנד, גם אוסטרליה, גם בארצות הברית, בכל מקום הדרג הפוליטי, בין אם זה השר לביטחון פנים, אם זה ראש העיר, הוא זה שמתווה את המדיניות. רק בישראל השר לביטחון לאומי רוצים שהוא יהיה עציץ. לא, אני לא באתי כדי להיות עציץ, אני באתי כדי לשנות. אם כבר לשנות, מג"ב יוש, שעובדים בעצם תחת הצבא ביהודה ושומרון, יכול להיות שהם לא צריכים להיות תחת המשטרה? בעצם מדובר בחיילים שעובדים תחת המח"טים בתוך יוש, עושים עבודה חשובה. אולי יש פה כפל של מנגנונים, ואולי צריך לחשוב על זה מחדש. לא, אבל הם באו למשטרה. מג"ב זה חלק מהמשטרה, ואני מזכיר לך שבמקור מג"ב זה משמר לאומי. מג"ב היה אמור להיות המשמר הלאומי של מדינת ישראל. ובואו נודה על האמת, חסרים כוחות. חסרים כוחות כדי ליישם את המשמר הלאומי. אמנם אפילו ממשלת בנט, אגב, העבירה החלטה שצריך להקים את המשמר ולפעול ולהפעיל. משם שום דבר לא בוצע. וכן, צריך שיהיה כאן משמר לאומי. ומג"ב הוא חלק מהמשמר הלאומי, חד משמעית. הכוחות האלה חשובים מאוד מאוד מאוד. שומע את כל אלה שמתחילים לדבר, הוא רוצה את זה כי הוא ייקח כוחות מכאן ולא יהיה פינוי של יהודים. אגב, אני לא מתבייש להגיד שבנושא של פינוי יהודים, וזה לא קשור למג"ב יוש בכלל, זה קשור לשאלה העקרונית, אם אנחנו מנהלים מדיניות גזענית או לא. כי אני חושב שחוק הוא חוק, וצריך לאכוף את החוק בצורה שווה. אז מה קורה אם אני מקימה מחר מאחז בלתי חוקי? מה עושה לי השר המיועד איתמר בן גביר? אני יודע מה אני אדרוש. אני קודם כל זה באחריות הצבא באמת, אבל אני באמת אדרוש שוויון. בעיניי זה דבר נורא פסול שילד בגוש עציון שמקים איזושהי סוכה, באים ימ"מ ומשטרה וצבא כמובן, והמח"ט מוציא לו צו שטח צבאי סגור, וליד הבית שלי, ואגב גם ליד הבית שלך שרה בגוש עציון, בונים, עושים מה שרוצים, אין דין, אין דיין ואין אכיפה. בעיניי זה גזענות וזו מציאות שהיא לא נכונה. חבר הכנסת איתמר בן גביר, תודה רבה והרבה הצלחה. תודה, תודה.